מה קורה חברים וברוכים הבאים לעונה השלישית של חיי היוטיובר. עכשיו לפני שאני מתחיל את הפרק כמה דברים. דבר ראשון, מישהו רשם לי בתגובה של הסרטון הקודם שאני צריך לעשות את המשימות שיש לי כאן בצד הימני, למשל את המשימה time to match ואת המשימה הזאת וכל המשימות שבכללי יש לנו בצד הימני. אז הוא אמר לי את אם אתה תעשה אותם אז אתה תקבל הרבה מאוד קריזמה פוינטס, ואני אגיד לכם משהו, הוא צודק במה שהוא אומר. אני אישית לא מתעסק במשימות האלה, כי זה לא חשוב לי הקריזמה פוינטס, ולא חשוב לי להשיג אותם מהר והרבה. במיוחד עכשיו שיש לי כבר הרבה מאוד קלפים והכל, אז אין לי צורך. ואם אני כבר מדבר על הקריזמה פוינטס, אז יש לי 3,000 קריזמה פוינטס, ש... אני הולך להשתמש, עכשיו כפי שאתם רואים, יש לי כבר מרבית מהקלפים ואני לא כל כך ממהר להשיג עוד, במיוחד שיש לי פה כל מיני קלפים שיש להם מינוסים ואני לא רוצה לקנות אותם מלכתחילה, ככה שאין לי כזה צורך. מבחינת הקלפים של האינטרו יש לי מספיק, אני בסוף בעתיד אני אקנה גם את שתי אלה כי הם אין להם מינוסים. את שתי אלה אני לא אקנה, אני אקנה רק את זה, אבל פשוט בגלל שיש לי 7 מתוך 8 transition cards, אני לא חושב שאני כל כך הייתי מעדיף להחזיק אותם ולקנות עוד. אבל למשל בדברים של הבודי cards יש לי 5 מתוך 8 וכאן בעצם כן חסר לי. אז עכשיו אני הולך לבזבז את הכסף שיש לי ואני הולך לקנות או את זה או את זה או את זה. אני יכול לקנות כאילו אחד מהם. בקלפים של הפיינל קארדס יש לי גם נראה לי מספיק, אני גם ככה לא משתמש בכולם, אני משתמש נגיד רק באחד מהם, ככה ש אני חושב שאנחנו, אני לא יודע אבל מה לקנות, כי אני אגיד לכם מה, אני לא יודע אם יש משהו שעולה על זכויות יוצרים למשל כמו הקלף הזה, אז אני לא יודע אם אני אקנה משהו עכשיו, אם זה יהיה משהו טוב או לא טוב. אני חושב שאני אלך עם הקלף הזה. לא, אבל הקטע הוא שזה נותן לי... לא, אני אגיד לכם מה, אני אקנה את זה, כי בבודי קארץ חסר לי את, את הקלף הכתום. וזה ייתן לי 7 כאלה, במידה וזה לא יעלה על זכויות יוצרים, כי אם זה יעלה על זכויות יוצרים אני לא אשתמש בדבר הזה מלכתחילה. אבל כאן יש לנו למשל אודיו, ובקלף הזה יש לנו... גם אודיו וגם מצלמה, ואם שמתם לב בסרטונים האחרונים אני לא כל כך זקוק למצלמה ולאודיו בגלל שיש לי מצלמה טובה ומיקרופון טוב, אז בואו נלך ונקנה את זה. אקספט. וחברים, אני ידעתי, זה עולה על זכויות יוצרים ואני לא הולך להשתמש בזה, אבל שוב, אם לא הייתי קונה לא הייתי יודע, אז פעם הבאה אני אקנה משהו אחר, נראה איך הדברים יזרמו. אבל כן, זה דבר אחד שרציתי לדבר עליו. דבר שני, בואו ניכנס לצ'אנל, וכאן אני רוצה לראות איפה אני נמצא, ואני חברים עדיין מקום 50. יוליסיס עדיין לא עקף אותי, הוא נראה לי בכלל לא זז בסאבסקרייברים מהפרק שעבר. הייתי בטוח שכשאני אתחיל לצלם עכשיו את הסרטון אז יהיה לו קצת יותר, כי לרוב בזמן הזה כל הדברים האלה מתעדכנים. מסתבר שלא, ולא רק זה, אני די בטוח שאנחנו גם היום הולכים לעקוף את מקום 49, ואולי, אולי, אולי גם את 48. טוב, אז בואו נתחיל לעבוד. אז אנחנו עכשיו בחורף, כפי שאתם יודעים, ויש לי את הלוק הזה להשתמש בו, השתמשתי בו כבר פעם אחת, עכשיו אנחנו רק נעשה total color look. ואנחנו נבחר עוד הפעם פארק, כי זה עבד וזה הכניס לנו הרבה מאוד רשומים כשעשינו את הסרטון הראשון הזה, אז בואו נתקדם עם זה. אני מקווה שגם הסרטון הזה יכניס לי, אני לא זוכר כמה זה הכניס לי פעם שעברה, נראה לי איזה 60,000, ככה שזה הולך להיות מטורף אם זה גם יכניס לי כמות כזאת, או אפילו דומה לזה, לא אומר שחייב 60, בוא נגיד מעל 45,000 אני מאוד מאוד יהיה שמח. עכשיו כאן אנחנו נעשה
בוא נעשה את זה אולי? בוא נעשה את זה. מכאן אני אעשה את זה. הנה אגב, זה מה שאני אומר לכם מבחינת האודיו, למשל, האודיו יש לי מלא. מצלמה יש לי כמעט מלא. עכשיו, אם אני אעשה את הדבר הזה... כן, בואו נעשה סטייל טיפס. אני יודע שהקלף הזה אולי קצת יותר יתרום, אבל זה פחות מתאים למה שרשום. כאן אנחנו נעשה... וואן לוק אולי? לא, בוא נעשה אימושנל, לא, בוא נעשה אימושנל. אני פשוט קצת יותר זקוק לזה מאשר לזה. עכשיו ככה נעשה את זה כי אני חייב להתחיל לשים קלפים של הפריפורמנס, של הביצועים או אקטינג נקרא לזה ככה. משהו נשבר. אם משהו נשבר, אני אעשה funny. comment. אני יודע ש-one look יותר יתאים לאופציות, אבל עדיין. בוא נמשיך עם זה. שוב, לא מתאים לשום דבר, אבל זה פשוט מזרים לי את זה, אז זה יותר חשוב. כאן אנחנו נעשה את זה. ככה זה ייתן לי עוד כאן. ואנחנו כבר למעשה סגרנו הכל, אז עכשיו זה הולך להיות פשוט אקסטרה. You take a selfie. אוקיי, בואו נפיל את המיקרופון על הרצפה. לא יודע מה זה קשור, אבל אוקיי. בואו נעשה את זה. אני חושב שהחיבור כאן של הסרטון הזה לא יהיה כל כך טוב, אבל... אני לא יודע אם זה רק התחושת הבטן שלי או שזה מה שיקרה, אבל נראה, נעשה wave goodbye כי אני צריך שיהיה לי אקסטרה פה. ועכשיו אנחנו הולכים בקושי לערוך את הסרטון כי אנחנו עייפים רצח. אני ממש מקווה שהחיבורים פה יהיו טובים. נגיד אני אעשה את זה, מכאן אני אעשה את זה. אולי משהו כזה, זה לא כזה טוב. הקלף הזה לא משנה מה, הוא לא יודע, הוא לא חושב שהוא יתחבר לי בשום דרך אחרת כאן, אז... פה יהיה לנו בטוח כאן פישול. מה שאני חושב זה רק אולי על משהו, אולי נגיד הקלף הזה. אני יכול לשים משהו יותר טוב. אני יכול למשל להעיף את זה. זה לא כזה תרם לי. זה עדיין עומד על 38 מתוך 52. אתם רואים שפשוט רוב הקלפים הם עם החיבור כאן למעלה, שהם יותר טובים מבחינת הקלפים של הפתיחה. וזה בעיה, אבל אוקיי, בואו נשאיר את זה ככה, אני לא רוצה פשוט יותר מדי להתעסק עם זה. בואו נעשה רנדר ונקווה לטוב. סקור יחסית נמוך ממה שהיה לנו פעם שעברה, אבל לא יודע, you're playing the breaking candy game you like, but it's just impossible. בוא נעשה ביי בוסטר, כי הדבר השני, אם הייתי עושה את זה, אני חושב שהייתי מאבד רשומים או משהו כזה. אוקיי, בואו נעשה אוקיי. בואו נעשה אוקיי. הם מציעים לי אגב 318 דולר
על האיבנט הזה, אז אני חייב להסכים, בלי קשר. גם אמרתי לכם שכשיש לי פס שהוא מתחת לחצי, אז אני חייב ללכת לאיבנטים. וזה מה שאני הולך לעשות. יש לי עוד קצת זמן, אז אני אתכונן. אני חושב שאפילו אני אגיד לו לעשות גם סרטון, שימשיך לעשות על זה. עכשיו פה, משום מה, לא משנה מה אני אבחר עכשיו, זה יעבוד, זאת אומרת, ה-thumbs up ולא thumbs down. ובגלל שעשינו את זה, אני אעשה total color look ו... בוא נעשה או מיוזיק שואו. מיוזיק מיורל. לא, בוא נעשה מיוזיק מיורל. כי יש פה את הדבר הזה של הגיטרה, גם פה יש לנו גיטרה ו... אולי זה יעבוד, בואו ננסה. בינתיים הסרטון הזה לא מקבל את אותם צפיות שקיוויתי ומה שהיה לנו גם בפרק שעבר. והייתי די בטוח, כי בזמן הצילום ראיתי שהרבה דברים לא הסתדרו לי כל כך. עכשיו בואו נעשה רגע ציוץ בפיפר. בוא נעשה נאדה מסאג' יופי, נעלה את זה. אז האיבנט ממש כאן בפתח, נשאר לנו כמה שעות. זה בינתיים מכניס לי 11,000. בואו נראה מה קורה כאן ברשימה. וחברים, הוא עקף אותי. Oh my goodness. לא ציפיתי שהוא יעקוף אותי עכשיו. עקף אותי ב-5,000. אחרי הסרטון הזה אני אעקוף אותו בחזרה. אבל זה עכשיו יהיה סוג של מין משחק של חתול ועכבר. אני אעקוף אותו, הוא יעקוף אותי, בגלל שאנחנו פשוט קרובים אחד לשני מבחינת הרשומים, אבל כשאני אתחיל לקבל הרבה יותר רשומים, אז אני אעקוף אותו, וכבר אני לא חושב שהוא כל כך יגיע אליי. בינתיים אני אעביר את הזמן מהר, שנתחיל את האיבנט כבר עכשיו, אני מקווה שהסרטון הזה לא ייעלם. עכשיו, הם רוצים שאני אתלבש בתור בוהו. יש לי בכלל משהו בוהו לחורף? יש לנו את זה לחורף. חולצה... אין לי משהו בצבע. אני יכול לקחת את זה, אבל... זה לא מתאים לחורף. עכשיו נעליים, גם משהו בוהו לחורף. אין לי שום דבר. אני יכול לקחת את זה. ג'קט? לא, לא נראה לי. טוב, אני אלך ככה, זה נראה גול נפש. הם רוצים יותר מדי, הם דרשו ממני הרבה מאוד דברים. שאני לא יודע. הסרטון הזה, את האמת, אולי יגיע ל-20,000? את האמת לא רע. עכשיו, כאן אני לא רואה שיש לי... גם שום דבר מעניין לעשות. אין לי לדבר עם אף אחד. אין לי לעשות ריקורד אינטרוויו. בכללי, כל החנות הזאת של החפר, אני לא ממש אוהב, אני לא חושב שאני אמשיך ללכת לאיבנטים של הדבר הזה. אני תמיד הולך לאיבנטים של הרוקיבל. שם פשוט, יש לי גם איתם יחסים יותר טובים עם החברה הזאתי. וגם יש יותר אנשים שאני יכול לדבר איתם, לעשות סרטונים בשבילהם, וגם לעשות ריקורד אינטרוויו. החברה הזאת ספציפית לא משהו. בוא נעשה go back to home, לא רוצה להגיע למקסימום פה באיבנטים. והסרטון הזה הסתיים. את האמת לא הכניס לי יותר...
ממה שאמרתי שזה יהיה 20,000. ועכשיו אולי אני עקפתי אותו עוד הפעם, בואו נראה. כן, עכשיו אני עקפתי אותו. לא בהרבה, הוא עדיין יכול לעקוף אותי בחזרה. אבל עכשיו אני מתקרב למקום 49. עכשיו אני אתחיל איתו עוד מעט משחק של חתול ועכבר. עכשיו שאני בינתיים אלך לאכול. הוא אמור עוד מעט לסיים לי סרטון, ככה שאני יוכל גם לקבל צפיות מהסרטון שלו ולקבל עוד יותר רשומים. עכשיו יש לי 730 פוינטס. ואני לא אקנה בינתיים שום דבר, אני יכול לקנות את זה, אבל אני מעדיף לשמור את הכסף שלי לקלפים קצת יותר יקרים. בואו נעשה בינתיים קונטיניו לקורס, אנחנו ממש די קרובים לסיים אותו. הבחורצ'יק הזה סיים, בואו נראה מה קורה כאן. סקור יחסית דומה למה שהוא תמיד מקבל, אז אני לא יודע. בינתיים שזה עושה רנדרינג אני אמשיך פשוט ללמוד את זה. אני פשוט באמת לסיים את ה-Advanced Video Editing, כי אני רוצה לראות אם זה באמת ייתן לי את הקלף השני, הכחול, שנותן לי קצת יותר בעריכה, או שאני פשוט צריך לקנות תוכנת עריכה, כי אני עדיין לא יודע מה משתה מה שיגרום לי לקבל את הקלף הזה. עכשיו זה עדיין ב-Uploading. ואנחנו כאן סיימנו, מעולה. עכשיו בואו נעשה מודרייט לקומנטס. אחרי זה נלך לישון. למה זה נמצא לי פה? אני לא רוצה... הנה, עכשיו זה הלך. כן, לא רציתי שזה פשוט יהיה מול הפרצוף שלי. מה יש לנו כאן? בכסף עדיין לא עלינו בשום תשלום, אבל אגב... אני רוצה רגע לראות את הפרופיל שלו, נשאר לי 13 ימים, טוב שבדקתי. בוא נעשה Renew Contact, אני רוצה להמשיך איתו ל3 חודשים. בוא נעשה Renew, Accept. הנה עכשיו אלה קוראים לי לאיבנט, אבל לא, אני לא אלך הפעם. הפעם אני לא אלך, נעשה No Thank You. אני אלך לאכול, ואני חושב שאנחנו נקפוץ עכשיו לקניות. הגיע קצת זמן לקניות, הרבה זמן לא היה לנו קניות, יש לי מלא כסף, אנחנו בתחילת החודש. אפשר לבזבז ים של כסף, חברים, ים של כסף. אז תוכנת עריכה אין לי, אנחנו... אוקיי, מיקרופון גם אין לי. אז אנחנו נקנה מצלמה. ונקנה קייס חדש. ועדיין יש לי עוד ים של כסף, אז נקנה מוניטור, נקנה מאוס, נקנה את זה, נקנה כל מה שאני יכול רק. כל מה שאני יכול ואני עדיין בפלוס 370. יופי, מעולה, קנינו מלא מלא ציוד. אני בינתיים משדרג רק את המחשב שלי, כמה שיותר. אחר כך כשאני אשדרג נראה לי לגמרי את המחשב שלי, כבר אז אני אשדרג לקרלוס. אוקיי, בוא נעשה, אוקיי, בוא נעשה, אוקיי. אקספט, היא תשלם לי 380. וגם... אני אוכל גם לקבל על זה סרטון, וגם לקבל על זה כסף והכל. אגב, הסרטון שלו הולך להכניס לי 12,000 רשומים, זה כבר הולך לשים אותי על 600,000. ואחרי שאני אעשה גם את ה... אוקיי, הם שלחו לי את זה, אז בואו נעשה total color look, זה מה שהם רוצים. והם רוצים את הביץ'. ואתם רואים שביץ' רשום שזה מתאים לסטייל של רוק. ככה שטוב לדעת. בואו נעשה continue. סטיישן 1, אנחנו עושים 2K, סוף סוף יש לנו
איכות של, של שתי קיי. אגב, אצלי חברים במציאות, בערוץ שלי, בסרטונים שאתם צופים, יש את ה... גם אני עושה איכות על שתי קיי, שזה 1440p, ככה שזה מעולה. כאן אין לנו שום דבר, בוא נעשה סטארט ריקורדינג, בוא נעשה נקסט. בוא נעשה את זה. מכאן אני אעשה... ריסייקל קלוז, דווקא מתאים למה שרשום. וגם בדברים האלה, מעולה. הנה, אתם רואים ששוב, המצלמה והאודיו אצלי בטופ. You strike a hero pose. בוא נעשה את זה אולי. פשוט יותר חשוב לי להשיג את הקלפים הכתומים, כי תמיד יש לי מחסור בקלפים האלה. בוא נעשה את זה, נראה לי. כן, בוא נעשה את זה. גם את הקלף הזה היה מתאים, זה לא משנה, שתי הקלפים האלה טובים. You take a selfie. בוא נעשה את זה, אין לי משהו יותר טוב. בוא נעשה funny comment, זה בדיוק ייתן לי את כל הקלפים שאני צריך. בוא נעשה את זה. עכשיו נראה לי שהסרטון הזה יהיה קצת יותר טוב מהקודם, לא יודעת כמה, אבל נראה. בוא נעשה אינסטה סטוריז. בוא נעשה את זה אולי. בוא נעשה את זה, אני לא אשתמש בזה בעריכה. למרות שאני עדיין יכול להשתמש בזה בעריכה, כן? כי יש לי יותר קלפים ממה שאני צריך, אז זה לא ביג די לעשות קלפים שיש להם מינוסים. אני פשוט בעצמי נמנע מלהשתמש בקלפים שהם מינוסים. זה לא אומר שאסור להשתמש. Wave goodbye, זה ייתן לי כפול. Oh my goodness. Oh my. Nice. בואו נלך לערוך את זה, אין לי הרבה זמן, יש לי יומיים. אנחנו צריכים לעשות איזה צ'יק צ'ק. נוצא את הכסף שהם ייתנו לי. אגב, אני כבר עומד על 600,000 רשומים. שזה מטורף. זה ממש ממש מטורף. חסר לי שתי קלפים. אז אנחנו נעשה את זה אולי. רק אם אני אצליח לחבר את זה. שאת האמת אני יכול להעיף, לא. אני יכול להעיף את זה. זה הולך להיות חיבור יותר טוב, אז בואו רגע נעיף את זה. זה שם אותי על 25. אם אני אשים את זה, זה שם אותי על 29. זה שם אותי על 36, עכשיו. נראה לי שאין לי שום דבר יותר טוב לעשות, כאן סגרתי הכל. כן, נראה לי שזה הכי טוב שאני יכול לעשות, אז בוא נעשה fade to black. ועדיין אין לי שום קלף... כחול חדש, אז זה כנראה קשור לתוכנת עריכה. ושברנו סקור, אומייגאד, עלינו ל-1800, שהכי גבוה עד עכשיו,
היה לי 1600 ומשהו. עכשיו הרנדרינג הוא קצת יותר מהיר, אז אני חושב שאני אספיק, יש לי 17 שעות, פליז, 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 גם אפלודינג אמור להיות יחסית טוב. תישארי פה. אנחנו צריכים לעשות מודרייט לקומנס, יופי, הספקנו. וזה אמור להכניס לי גם הרבה מאוד רשומים והכל. וגם נתנו לנו כסף, אז מעולה, התקדמות גם מטורפת. עכשיו בואו נראה כאן בצ'אנל מה קורה איתנו. אז אני עוד הפעם ירדתי, לא רק שחשבתי שאני אקוף את מקום 49. לא, רגע, היוסיליוס הזה, סליחה, יוליסס, לא רק שהוא עקף אותי, הוא עקף גם את... אברי הזה שהוא היה מקום 49, זאת אומרת הבחורצ'יק הזה בפרק של היום קיבל ים של רשומים. Oh my goodness. כנראה העלה כמה סרטונים טובים שזה הקפיץ אותו לזה. אבל אל תדאגו, בסוף אנחנו נעקוף אותם. זהו חברים, אני חושב שאנחנו נסיים כאן ליום, אז תודה רבה שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק, ואני אראה אתכם חברים בסרטון הבא.